שלום, אתם במעבדה קומפמאסטר, היום אצלנו 18 במאי 2024 ונתחיל להראות לכם כמה עבודות שלנו. בדרך כלל אני מצלם את הסרטונים, שמי סרגי. עכשיו אנחנו נראה את המחשב. הנה זה איגר שאתם רואים בדרך כלל בסרטונים. שלום איגר. שלום לכולם. מה יש לך? מה זה המחשב הזה? כן, הגיע המחשב בעצם לפרמוט. כשפתחנו אותו ראינו דבר הזה, צריך לראות, אין פה מה יותר מדי להגיד, זה צריך לראות, תסתכלו באיזה מצב הוא. בעיקרון זה קורה כשלא עושים טיפול למחשב ולא עושים ניקוי, מערכת קירור. בואו נסתכל, יש לנו פה רדיאטור שמקרר מהבד, ובעצם צריך לאפשר שזרימת אוויר יהיה רצופה, ופה הכל סתום, פה אין שום זרימה, תסתכלו. יש שכבת אבק יש פה, בעצם אנחנו רואים איך זה אמור להיות, ומה אצלנו, ושכבה על כרטיס מסך, אני אפילו לא יכול לזהות אותו כרגע. מטורף. מישהו רוצה לקנות אבק, אנחנו מוכרים. זהו, זה מחשב להערכתי שזה מחשב בן 6, כן, משהו כזה. בואו נראה. כן, אני חושב שזה דור 7, וגם אין פה SSD. אז שהוא יעבוד מהר, עדיין היום יש אפילו מחשבים שבלי SSD מגיעים, אז SSD זה חובה היום לשים. ופה ניקוי יסודי הוא הולך לעבור, וכנראה יחזור לעבוד טוב. זה המצב. מה שיכול להיות כשמעבד מתחמם בגלל זה, הוא גם דבר ראשון מוריד תדירות, דבר שני פה מהחום גם לוחם יכול לסבול, ולאורך חיים זה כמובן גם משפיע. פה מגעים בסלוט PCI Express גם מזה סובלים, פשוט יכול להיות ניתוק של כרטיס מסך, זה גם יכול להיות, זיכרון RAM גם. זה מה שיכול להיות. זה חשוב לנקות לפחות פעם בשנתיים, לראות באיזה מצב הוא, או להביא ישר ניקוי. לפעמים לא רואים את הלכלוך ככה, אבל בקטן עוד פעם יש בין כל המגעים מגיע אבק לשם, ובעין אי אפשר לראות, אבל עדיין מחשב צריך לעבור ניקוי. בדרך כלל זה מגיע כשהוא כבר לא עובד, מגיעים מחשבים האלה. המחשב עבר ניקוי, כמו שרואים הוא עכשיו נראה כמו חדש. גם החלפנו משחה טרמית, הייתה יבשה, אבל שכבת אבק
על מאווררים בכרטיס מסך, פגע במאוורר עצמו, הוא מריש עכשיו. ואנחנו צריכים להחליף בעצם מאוורר הזה, שלא יעשה רעש ללקוח. מצאתי פה כרטיס מסך 970, כן 970 זה, שבעיה בשבב גרפי. ניקח מפה מאוורר, אפשר להתאים אותו לפה בעצם, אמור להיות גם 3 פינים, ונחליף, גם נחליף משחה טרמית בכרטיס מסך. SSD כבר התקנו, סך הכל אפשר להגיד שככה המחשב יקבל חיים חדשים. סיימנו פה עם החלפת מאוורר, אפשר לראות שהוא התאים בול לפה. זה ישן בעצם שמריש בגלל אבק שלא ניקו מחשב הרבה זמן, והנה משומש אבל תקין ונראה יותר טוב אפילו. נתקין אותו. בורג, נחליף בורג יותר יפה, גם שחור. נפעיל אותו בינתיים. אפשר להראות לכם עוד משהו. פה הגיע מחשב שהוא לא היה לו אינית. מה זה אינית, איגור? מה זה אינית? תסביר לצופים. אז כשמחשב נדלק, מגיב על הכפתור הדלקה. בחלק מהמקרים גם מתחילים לעבור פוסטים, בחלק לא מתחילים, ובאיזשהו שלב הוא פשוט נתקע ולא ממשיך לעלות את הלוח M שלו, כן? לא נדלק עד הסוף במילים הפשוטות ולא נותן תמונה. פה גם הוא היה מאוד מלוכלך, כל הפילטרים היו סתומים זה מחשב מותג, כן? לנובו לג'יון, לוח שלהם, של לנובו, וכרטיס מסך של לקוח שהוא קנה בנפרד, התקין אותה. גם אחד הסיבות שלא היה תמונה זה בגלל שפה הוא לא שם תומך. התומך הזה זה לא מתאים, זה של לנובו לג'יון, של כרטיס ישן, אותו אפשר להוריד, שלא יפריע. ופה נשים לו תומך לכרטיס מסך, כי הוא כרטיס מאוד כבד, זה 40-70, והוא פשוט התנתק מהסלוט, מהתזוזות. נשים תומך, עשינו פה ניקוי, גם החלפת משחה טרמית, יש פה קירור נוזלי של לנובו לג'יון, קירור הרגיל 240. גם אפשר להחליף פה קירור למשהו אחר, שצריך להחליף backplate. הוא פה מודבק, אז להוריד אותו עם חימום. זה מחשב כזה גם כמובן דורש טיפול נגד אבק שעשינו כבר. פה מחשב עובד שקט, עשינו לו התקנת Windows 11. ו-730 כרטיס מסך שלנו. ואתה הוספת עוד SSD, נכון? כן, SSD פה גם אמרתי שכבר מותקן. עליו התקנו מערכת הפעלה. זה קינגסטון SSD מאוד אמין, לא צריך פה לרוץ יותר מדי. זהו, אני חושב מחשב הזה יעבוד עוד הרבה שנים עכשיו.
אחרי שעשינו כל זה. רק אם לקוח ישלם. אם לא ישלם, יישאר אצלנו. אנחנו נשחק בו. אז תשמרו על מחשבים שלכם, תעשו להם טיפול מול הרכב והכל יהיה בסדר. תביאו, אנחנו נטפל. נעשה מאמץ, נעשה מקסימום שאפשר. כמו פה, החלפנו לו מאוורר, מצאנו אותו. כי כזה חדש אי אפשר לקנות כבר. עשינו זה בלי תוספת עלות אפילו. אם אתם רוצים לנקות מחשב נייח שלכם, תביאו אותו למעבדה שלנו, קומפמאסטר, באשדוד, רחוב גאוני 6. תודה לכם על הצפייה, תעשו תגובות, לייקים.